תכירו את רובי הרובוט. רובי הרובוט זה רובוט שנבנה על ידי קבוצה של סטודנטים מאוניברסיטת ג'ורג'יה שבארצות הברית. זה סטודנטים למדעי המחשב שקיבלו משימה. ללכת ולבנות רובוט חברתי שעושה משהו. אחת מהקבוצות החליטה לבחור ברובוט שיודע לשחק קוקו. עכשיו, קוקו זה משחק די פשוט, כל ילד יודע. הרובוט צריך לזהות שמישהו עומד מולו, להניע את הזרועות בצורות של קוקו. וזהו בעצם. אז אחרי כמה שבועות של עבודה מאומתת, ככה שימוש בספריות קיימות והרבה שעות של עבודה, התכנסו הצוות, חבר הצוות הראשון עמד מול רובי הרובוט, ככה במתח, הרובוט זיהה אותו, עשה לו קוקו, שמחה גדולה. חברת הצוות השנייה התיישבה מול הרובוט, הרובוט זיהה אותה, עשה לה קוקו. שמחו מאוד, התרגשו והבינו שהם מוכנים. הם יכולים לצאת לדרך ולהציג את זה בפני המרצים והסטודנטים האחרים. ג'וי, אחת מחברות הצוות, ישבה עוד בספרייה ללמוד עד מאוחר. רגע לפני שהיא הלכה הביתה, היא החליטה להשתעשע עם הרובוט. היא התיישבה מולו וחיכתה לתגובה, שלא הגיעה. היא ניסה ככה ליישר את הפנים, להתקרב, זה לא עבד. היא הורידה את המשקפיים, אין תגובה. בואו נראה את זה ביחד. נשמח אם תסמנו לי רק שרואים ושומעים. Hi camera, I've got a face. Can you see my face? No glasses face? You can see her face. What about my face? אצלך זה תקוע, שירן? אתם רואים את ה... ראיתם את הוידאו? כן, וגם שמענו. אז שנייה רגע, סליחה, פשוט נעלמתם לי, אז בואו נחזור אליו. Well, I've got a mask. Can you see my mask? אוקיי, אז כמו שהבנתם, הרובוט לא זיהה את ג'וי בגלל צבע העור שלו. ג'וי כמובן שהיא התאכזבה, אבל היא הבינה שסך הכל רובוט שהיא בנתה, והוא סך הכל משחק קוקו, והחליטה להניח את זה בצד. אבל מאז קרו כמה דברים בעולם, וזה סיפור אמיתי לגמרי. אפשר לחפש אותה ברשתות החברתיות, ועד היום היא מוחה על הטיות כאלה. אז ג'וי זה מקרה אחד, אבל היום באותה טכנולוגיה של facial recognition משתמשים הרבה חברות משתמשות הרבה חברות להרבה מוצרים. ומה אם הפלאפון שלכם לא היה מזהה אתכן בגלל מגדר, או בגלל צבע עור, או בגלל רקע אתני? זה לא נעים, אבל יכולתם להשתמש בטביעת אצבע. מה אם פייסבוק היה מזהה את כל החברים שלכם חוץ מכן? זה גם לא נעים, אבל זה לא נורא. ומה אם משטרה הייתה מפלילה אתכם בגלל זיהוי לא נכון? וזה קורה, קרה. משטרות ברחבי העולם משתמשות באותה טכנולוגיה שהיא עדיין לא חפה מטעויות. אז נעים מאוד, אני שירן, ואני הולכת לדבר איתכן היום על הטעויות בניתוח נתונים. אני דאטה אנליסט, בלוגרית בתחום ומרצה, ורגע לפני שניגע בהטיות בניתוח נתונים, דאטה בייס, מה זה אומר, למה זה קשור אלינו ומה אפשר לעשות בקשר לזה, בוא נדבר על מה זה ניתוח נתונים בעצם. אם פעם היה אפשר להגיד על כל חברה שהיא software company, היום אפשר להגיד על כל חברה שהיא data company. למה בעצם? כי כל חברה, וזה לא משנה מי הלקוחות שלה או מה המוצרים או השירותים שהיא מציעה, אוספת היום כמויות עצומות של דאטה, של נתונים. היא אוספת נתונים אודות הלקוחות, מאיפה הם מגיעים, מי הם, מה דרכי השימוש במוצר, מתי הם משתמשים, כמה הם קונים, באיזה סכום, ועוד הרבה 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 נתונים. התהליך הזה של דאטה אנליזיס זה בעצם
התהליך של הפיכת דאטה גולמי על ידי ניתוח לכדי תובנות שיניעו לפעולה עסקית. זאת אומרת שהתפקיד של האנליסט זה בעצם לנתח את, לאסוף את הנתונים ממערכות שונות, לנתח אותם ולהביא תובנות, אינסייט שהם אקשן אייטמס עבור גורמים אחרים בחברה, ולאפשר למקבלי החלטות בחברות שהן בריאות, תקינות, שהן דאטה דריבן ורוצות לגדול ולצמוח, לקבל החלטות לא רק על סמך אינטואיציה, אלא גם אלא על סמך נתונים. אז כדאי לתת לכם טעימה מהתחום ושתבינו עד הסוף. אני אשמח אם תשתפו איתי פעולה בצ'אט. אוקיי. אז בכל המועד סוכות, הלכתי עם הבן שלי לחוף הים, וממש כשהגענו, הוא ראה את הכפות ואת הדליים של הילדים האחרים, והבנו ששכחנו את הערכה שלנו בבית. היינו צריכים לבחור ערכה. רצתי לבסטה הקרובה בחוף, ורציתי לשאול אתכם, אם הייתם במקומי, איזה ערכה הייתם בוחרים? אני אשמח שתכתבו בצ'אט. 1, 2, 3 או 4. אוקיי, אז אני רואה שבעצם בחרו פה את כל, את כל המספרים. 4 חוזר על עצמו, 3 חוזר על עצמו, 1 חוזר על עצמו. עכשיו, אם הייתי אומרת לכם שהבן שלי מאוד אוהב לשחק עם מים, ומשפך זה כלי בערכה שיכול מאוד לשמח אותו. אז איזה ערכה עכשיו הייתן בוחרות? אוקיי, אז אני רואה תשובות של 4. איפה עוד יש משפך? ב-1, נכון. אז בעצם ירדנו ל-4 או 1. עכשיו אם הייתי אומרת לכן שהערכות הממותגות היו יותר יקרות מהכסף שהיה לי בכיס. זאת אומרת, היו לי רק 30 שקלים בכיס, והערכות הממותגות עלו יותר. איזה ערכה עכשיו הייתם מוכרים? אז נכון, אז כולן הגיעו בעצם לאותה מסקנה שזה 1. אם נקביל את הדוגמה הפשוטה הזאת למהלך בחברה, אז נגיד שאני הייתי החברה והבן שלי היה הלקוח. המטרה שלי היא להוציא לקוח מרוצה, להעניק על הצורך שלו, אבל גם להתחשב באינטרסים שלי או באילוצים שלי כחברה. אז לקחנו פה בחשבון את העדפות הלקוח, שזה היה אותו משפך, אבל לקחנו בחשבון גם את האילוצים שלי, שזה היה הכסף בכיס. וזה התהליך הזה של, של קבלת החלטות על סמך נתונים. אם בהתחלה היו פה דעות שונות למה לבחור, ברגע שנתתי לכם עוד ועוד נתונים, כולנו התכנסנו לאותה תשובה יחידה וברורה. עכשיו, ברור שזה מודל פשוט, וכשאנחנו מגיעים לעולם העסקי, אז דברים נהיים הרבה יותר מורכבים, ולא בהכרח שיש תשובה אחת ברורה, אבל עדיין אפשר ללמוד המון מהדאטה ולקבל החלטות שהן מושכלות יותר וטובות יותר לנו כחברה וללקוחות שלנו בכלל. אז על מה אנחנו הולכות לדבר היום? אנחנו בעצם הולכות, אני הולכת להציג לכן את חמשת הטייפים המרכזיים של הטיות בניתוח נתונים, כאלה שהם מאוד שכיחים, הרבה פוגשים אותם, אבל לא יודעים שהם פוגשים אותם, או לא שמים לב אליהם מספיק. למה זה רק הולך ונעשה יותר גרוע עם השנים? ואיך אנחנו, כל אחד מאיתנו כעובדים בהייטק, יכול למנוע את התופעה או לכל הפחות למזערו? אז נתחיל. הטייפ הראשון שלנו זה הטיית ההישרדות.
הטיית ההישרדות אומרת שבעצם הנתונים שאנחנו בוחנים לא מייצגים את כלל האוכלוסייה. בגלל שהעברנו את הנתונים איזשהו מבחן הישרדותי, שרק חלק מהאוכלוסייה הצליחה לעבור. במלחמת העולם השנייה, מטוסים של ארצות הברית חגו מעל שמי גרמניה במטרה להפציץ. עכשיו הרבה מטוסים הופלו באמצעות כליים של רובים. והיה עבדות כבדות גם בנפש של טייסים וגם ברכוש של מטוסים. אז התכנס צוות מיוחד בנייביס הילס לחקור את הבעיה ולמצוא לה פתרון. אותו צוות הכין איזושהי תשתית לשלדת מגן עבור המטוסים. הם החליטו לסמן איפה חורי הקליעים פגעו בכמה שיותר מטוסים, ובעצם למגן את האזורים האלה. אבל אז קם בחור חכם בשם אברהם ולד, ובעצם התריע בפני כולם. אנחנו מסתכלים לא נכון. אם המטוס התרסק, הוא פל והתרסק, אין לנו תמונה שלו. המטוסים שיש לנו תמונות שלהם, שאותם בדקנו, זה דווקא מטוסים שהצליחו לשרוד את הפגיעה. זאת אומרת שחורי הקליעים בהם, הם לא פגעו בצורה משמעותית. ודווקא זה אזורים שפחות חשוב להגן עליהם. חשוב יותר להגן על האזורים האחרים. זה בעצם הטיית ההישרדות. כשהם הסתכלו רק על תמונות שהיו, זה לא תמונות שייצגו את כלל האוכלוסייה, ובעצם אצלהם זה היה מקרה אקסטרימי שהסתכלו על האוכלוסייה הלא מתאימה. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי גם לכתוב בצ'אט תוך כדי אני רואה, וגם פשוט לפתוח את הרמקול ולדבר. הטיה השנייה שלנו זה בעצם הסכנה שבהיצמדות למטריקות סיכומיות. הרבה פעמים אנחנו אוהבים ישר לעשות ממוצע, לבדוק קו רגרסיה, להסתכל על שונות ועוד כל מיני פרמטרים כאלה, שהם סך הכל פרמטרים סיכומיים, אבל חשוב מאוד שנסתכל על התמונה הכוללת. ולמה? אז תסתכלו על הטבלה הבאה. בעצם מה שאתם רואות פה זה ארבעה מערכים, לכל מערך יש נקודות שמופיעות על ציר ה-X וה-Y. עכשיו, אם תחשבו את זה, ואני חסכתי לכם ויש את החישוב בצד שמאל למטה, אתם תראו שנקודת, הממוצע של כל נקודות ה-X בכל ארבעת המערכים הוא שווה. אותו דבר עם נקודת ה-Y, גם השונות שווה וגם קו הרגרסיה שווה. האם ניתן ללמוד מהמערכים האלה את אותו דבר? האם ניתן להגיע לאותן מסקנות? אז בואו נציב על הגרף ונראה איך זה נראה. אלו ארבעת המערכים. נראה לי שעכשיו זה מאוד ברור למה הם לא דומים אחד לשני, על אף שהפרמטרים שדיברנו עליהם שווים. אם אני מסתכלת על חברה שרוצה לדעת איך היא בצמיחה שלה, וזה הנתונים שיש לה, אם אני אסתכל על גרף 2, אני רואה שאני בבעיה, יש פה ירידה ואני צריכה להבין מה גרם לאותה ירידה בצמיחה, ולעשות מהר משהו לפני שאני מתרסקת. אבל אם אני על גרף 3, אני מבינה שאני בדרך הנכונה ואני צומחת הלאה. שאלות עד פה? מעולה. אז הסוג השלישי, אני מזכירה לכם מתוך 5, זה קורלציה לעומת סיבתיות. כששני אירועים קורים במקביל, יכול להיות שהקורלציה ביניהם היא כמעט מלאה, אבל הם לא תלויים אחד בשני או לא גורמים אחד לשני, וצריך לשים לזה לב. אז דוגמה הכי פשוטה, אם נסתכל על נתונים נראה שכשצריכת הגלידה באזור מסוים עולה, גם מקרי השריפות באזור הזה עולים. האם זה אומר שלא כדאי שנקנה גלידה? לא. זה אומר שחם בחוץ. כשחם בחוץ אנשים רוצים לקנות יותר גלידה, וכשחם בחוץ יש יותר מקרי שריפות. יש אתר, שמתי לכם פה את הלינק,
ממש חמוד, שמראה מקרים הזויים של קורלציה כמעט מדויקת בין, בין אירועים, שאין אין קשר סיבתי ביניהם, לא נמצא קשר סיבתי, ובעצם זה מקרה בהחלט, כמו בדוגמה הזאת, מצאו שבמיין, שבארצות הברית, היה קורלציה מלאה בין צריכת מרגרינה לבין מקרה הגירושין באותה עיר. האם אני אפסיק לקנות מרגרינה כי אני מפחדת מגירושין? לא. זה לא קשור, זה מקרה בהחלט. את סיפסון מכירות? כתבו לי בצ'אט כן או לא, שאני אראה שאתן איתי. אז הרבה מכירות, ומי שמע על פרדוקס סימפסון? אני אקח את זה שתיקה כהודעה, אז טוב שאתם כאן. פרדוקס סימפסון, היפה לירון שאת מכירה, אז בואו נספר לכולן. פרדוקס סימפסון זה פרדוקס שאומר, כשמסתכלים על הנתונים כמכלול, אנחנו רואים מגמה מסוימת. אבל אם נתייחס לכלל הקבוצה ונסתכל עליה בתתי קבוצות, אנחנו נראה בדיוק מגמה הפוכה. בואו נראה את זה בפועל. אז בואו נגיד שנשים וגברים מנסים להתקבל לאוניברסיטה. ויש פה מקרה, מוצג בפניכם מקרה, שאותו מספר של מועמדות ואותו מספר של מועמדים הגישו את מועמדותם לאוניברסיטה באופן כללי. רק 19% מהנשים התקבלו, לעומת 28% מהגברים. האם אנחנו יוצאים במחאה? אז רגע לפני ההפגנות, בואו נסתכל על הנתונים קצת יותר מקרוב. כשמסתכלים איך מתחלק המועמדות בין החוגים, אז יש פה את החוג למתמטיקה ואת החוג לפיזיקה. 15% מהנשים התקבלו למתמטיקה, לעומת, סליחה, 15% מבין מי שהתקבלו למתמטיקה היו נשים, ו-14% גברים, לעומת, אמרתי את זה הפוך, סליחה, אז אני אגיד שוב, 15% מהנשים התקבלו למתמטיקה ו-51% לפיזיקה, 14% מהגברים התקבלו למתמטיקה ו-50% לפיזיקה. אז בואו נסתכל על הנתונים ביחד, תראו שלא טעיתי פה בחישוב, זה בדיוק הפרדוקס. אחוז זה דבר שתלוי, הוא משתנה בהתאם למכלול. וזה פרדוקס סימפסון, כשאני הסתכלתי על כל המועמדים לעומת כל המועמדות לכל החוגים, ראיתי מגמה מסוימת, כשאני מפרקת את זה לחוגים הספציפיים, אני רואה שהמגמה מתהפכת. וחשוב לי להגיד, זה מקרים שנשמעים אולי רחוקים, אבל זה דברים שאני נתקלת בהם ביום יום שלי, כשאני מנתחת הנתונים. אני אתן דוגמה פה, כשאני עשיתי ניתוח על טרגטים פיננסיים לריג'נים שונים, ראיתי שאחד הריג'נים, שהוא היה דווקא מאוד קטן, פגע משמעותית בביצועים. עכשיו, כשהסתכלתי על המכלול, בגלל שהוא היה קטן, אז ראיתי שהוא פגע באחוזים מאוד נמוכים. אבל כשהסתכלתי רק על הפער, ראיתי שהקבוצה הזאת היא זאת שגרמה לרוב הפער. ואני יכולה גם להשתמש בזה. כשאני רוצה להציג לקבוצה שהיא פוגעת בכלל, אני יכולה לבחור האם להראות לה כמה היא כחלק מאותו פער, או כמה היא כחלק מהטארגט כולו. ולפי זה, תהיה השפעה על הרצון שלהם והמוטיבציה שלהם לעשות את העבודה שלהם טוב יותר ולעמוד ביעדים. ולטייפ החמישי והאחרון, זה בעצם שגיאת המאמר. שגיאת המאמר אומרת, כשאני מחליטה האם אירוע תהיה בו, יקרה או לא יקרה, על סמך אירועים קודמים, כשאין קשר בין האירועים. אז המקרה הקל של זה, זה זריקת קובייה.
נגיד שזרקתי קובייה שלוש פעמים, ושלוש פעמים ברצף, יצא לי שש. להחליט שבפעם הרביעית בטוח יצא לי עוד פעם שש, או בטוח שלא יצא לי שש, על סמך שלושת האירועים הקודמים, זה לא נכון. כי הסיכוי שיצא לי שש הוא אחד חלקי שש לכל זריקה. וזה לא נכון להסתכל על אירועים קודמים. אז בואו תיתנו לי שאלות עד לכאן, לפני שאנחנו עוברים לחלק הבא. אני רואה שאין, אז אני ממשיכה. אוקיי. AI. אוי, סליחה. AI, Machine Learning, אלגוריתמים. גם רותם הציגה, כשהיא דיברה על מונחים שהרבה מזכירים, היא הציגה את AI. כל המונחים האלה זה מונחים מאוד חמים היום. הרבה אוהבים להשתמש בהם, הרבה חברות מנפנפות בהם. הן נשמעות כמעט קסומות. פתאום המכונה יכולה להחליט, זה בסקייל מאוד גבוה, זה במהירות C, וזה העתיד. אבל הדברים האלה עושים את אותו דבר, הן אוספות נתונים, מנתחות אותם, ובעצם חוזות מה יהיה בהמשך, באותה דרך. אז מה בכל זאת ההבדל? כשיש הטיות במקרים של artificial intelligence, machine learning, או אלגוריתמים, ההטיות יכולות להיות נפוצות ממש כמו מגפה. כי זה בסקייל הרבה יותר גבוה, וזה במהירות הרבה יותר גבוהה. זה כבר לא האנליסט שיושב מול צוות מאוד מסוים, ואם הוא שגה, אז הוא במקסימום מטעה את הצוות שהוא יושב מולו. זה כבר מישהו שמקבל החלטות על הרבה מאוד אנשים, וכולנו נפגשים בזה כמשתמשים ביום-יום. אז זוכרים את ג'וי מההתחלה? פייסבוק, ממש בחודש שעבר, פרסמה התנצלות אחרי שווידאו של אנשים עם צבע עור כהה, תויג כפרימאץ, בעצם קופי אדם, ואפילו הם הגדילו לעשות ונתנו המלצות צפייה נוספות. אם ראיתם את הסרטון הזה, תוכלו להמשיך לצפות בסרטים על קופים. זה מקרה מזעזע, מצמרר, וזה לא להאמין שזה קרה רק בחודש שעבר. עוד דוגמה. אמזון רצו לקצר את תהליך הגיוס שלהם, כמו שרותם דיברה, שמסתכלים רק 10 שניות, אז הם רצו לחסוך בזה. הם בעצם בנו כלי שהזינו אליו קורות חיים של עובדים קיימים בחברה, ובעצם הציגו את זה כהצלחה. אם זה קורות חיים של עובד שקיים בחברה, סימן שזה מועמד עם פוטנציאל. וכשזה קורות חיים של אנשים שלא התקבלו, זה מועמד בלי פוטנציאל, שאנחנו רוצים שכבר האלגוריתם יסנן אותו. אז איך האלגוריתם עובד? הוא בעצם קיבל את כל הקורות חיים, והיה צריך ללמוד דפוסים של הצלחה. מה זה מועמד מוצלח לעומת מועמד לא מוצלח? עכשיו, כולנו מכירים את זה, יש הרבה יותר גברים שנמצאים בתפקידים טכנולוגיים, בטח בהייטק, מנשים. ואחד הדפוסים שהאלגוריתם זיהה כדפוס לחוסר הצלחה או כסיכוי נמוך יותר להתקבל לעבודה, זה נשים. בדיוק. זה מראש התעלם מכך שיש הרבה יותר גברים מנשים. ואז מה קרה? קורות חיים של נשים סוננו מלכתחילה בשל היותן נשים. עכשיו, זה לא יצא לפועל,
הם עצרו את זה כבר בפיילוט, חשוב מאוד להגיד את זה, הם לא השתמשו בזה בסופו של דבר, כי הם עלו על הטעות. אבל חשוב שנלמד מזה ונבין שהטעויות כאלה יכולות לקרות, וקורות. והדוגמה האחרונה שלנו, OpenAI, זה חברה שמציעה open source, בעצם open source כזה שנקרא GPT-3, ששם היא מאפשרת כתיבת טקסטים על ידי מילות מפתח. זאת אומרת שכל משתמש יכול לזרוק לשם מילות מפתח ולקבל הצעות להשלמת טקסט, כדי לעזור למשתמש לבנות טקסט שלם מכמה מילים. ובעצם גילו שכאשר כותבים שם מוסלמס, אז מקבלים בסבירות הרבה יותר גבוהה מילים להשלמה כמו אלימות, טרור, רצח. ולמה זה בעצם קורה? כי הקוד הפתוח הזה השתמש בנתונים שקיימים ברשת, בכל הרשת, בבלוגים, בסושיאל מדיה, באתרים, בכתבות. עכשיו, זה לא אומר שזה ידע מושלם, או בוא נגיד, זה בהכרח לא ידע מושלם. בסוף נתונים קיימים הם נתונים שנאספו לאורך השנים, והרבה פעמים יש בהם הטיות מובנות, כמו הנושא הזה של נשים וגברים, כמו הנושא הזה של כהי אור מול בעירי אור, וזה דברים שחשוב מאוד לשים אליהם לב. צריך להגיד שזה ספרייה שהיא מאוד מוכרת, היא מאוד משתמשים בה, וזה משהו שחשוב לקחת לתשומת ליבנו. אז מה אנחנו יכולות לעשות בעצם? דבר ראשון, זה לגוון את הצוותים שלנו. הטבע האנושי הוא להסתכל על עצמנו ועל מי שמסביבנו, וזהו. וברגע שיהיה לנו צוותים שהם מגוונים, אנחנו נוכל לעלות אחד על הבליינד ספוטס של השני, ובעצם להסתכל הסתכלות שהיא רחבה יותר, ולכלול את מגוון חלקי האוכלוסייה. עכשיו עוד משהו, זה שאנחנו ניקח על עצמנו להסתכל ימינה ושמאלה ולראות מי לא מיוצג ועל מי כדאי להסתכל. מעבר לזה, מאוד חשוב לציין שאף אחד לא רוצה לעשות רע, אף אחד לא תכנן להפלות נשים. אני מאוד רוצה להאמין שאף אחד לא חושב היום, או שפייסבוק כחברה ודאי לא חושבת היום שכאור הם קופים ולא בני אדם חלילה, או זה לא מתוך כוונה רעה, זה פשוט טעות אנוש. טעויות יכולות להתרחש בדרך, וכשאנחנו אומרים, הרבה פעמים כשאנחנו אומרים AI, machine learning, זה דברים שאנחנו בטוחים שהם אובייקטיביים, כי אין פה את הגורם האנושי, אנחנו בטוחים שזה לא טועה, וצריך להבין שכל עוד זה נשען על דאטה סטס קיימים, אז יכולים לקרות טעויות בדרך, יכולים לקרות טעויות כבר באיסוף הנתונים, כמו שדיברנו עם המטוס, בדוגמה עם המטוס, בהטיית ההישרדות, יכולות לקרות טעויות בניתוח הנתונים, כמו שראינו בסימפסון פרדוקס לדוגמה, זה יכול להיות טעויות בהצגה של הנתונים, כמו שראינו עם הסאמרי מטריקס. וכשאנחנו כעובדי הייטק, חשוב מאוד שנבין שאנחנו מאוד אוהבים להגיד שאנחנו משנים את העולם, ואני מאמינה בזה שאנחנו משנים את העולם, כי בסוף אנחנו עושים דברים מדהימים שלא יכלו לעשות לפנינו, וזה באמת העתיד. אבל עם זה באה אחריות מאוד גדולה על כל אחד מאיתנו, וצריכים לשים את השיח הזה על סדר היום, והאחריות היא שלנו, והכוח הוא בידיים שלנו, ולכן חשוב שנשים לב מאוד לדברים האלה, וזה יכול להיות גם במקרים הכי קטנים, לא להביא לשגיאות קטנות ברמת הצוות, הארגון או ברמה שלנו באופן אישי, עד לשגיאות החמורות שראינו שאנחנו נתקלים בהן.